אהי, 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 המלך יושב. אי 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 על כיסא רם ונישא שוכן עד מרום וקדוש שמו. איי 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 וכתוב רנון צדיקים באדוני. איי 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 לישרים נאוה תהילה בפי ישרים תתרומם. איי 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 ובסבתי צדיקים תדברך ובלשון חסידים תתקדש ובקרב קדושים תתהלל. אבל אפשר גם לגמור באוקטבה למטה, רק פה זה יוצא מרשים, כי פה יש הפסקה והקהל מתחיל להגיד במקהלות רבבות, אז גמרנו באוקטבה למעלה. שכן חובת כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו להודות להלל לשבח לפאר לרומם להדר לנצח לברך לעלי ולקלס על כל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך משיחך ברכות והודעות לשמך הגדול והקדוש ומעולם ועד עולם אתה האל ברוך אתה אדוני אל מלך גדול ומהולל בתשבחות אל ההודעות האדון הנפלאות בורא כל הנשמות ריבון כל המעשים הבוחר בשירי זמרה מלך יחיד אל חי העולמים. מחכים שיפתחו את הארון. שיר המעלות ממעמקים הקראתיך אדוני והקהל חוזר אדוני שמעה וקולי תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני עם עוונות תשמור יא אדוני מי יעמוד
כי עמך סליחה למען תברא, קיוויתי אדוני, קיוותה נפשי, ולדברו הוחלתי. נפשי לאדוני משומרים לבוקר, שומרים לבוקר, יחל ישראל אל אדוני, כן עם אדוני החסד והרבה עמו פדות, והוא יפד את ישראל מכל עוונותיו. כן, עשיתי לך פה כל מיני וריאציות, אבל המנגינה הפשוטה בתוך הווריאציה אפשר להבין אותה לבד. יתגדל ויתקדש שמי רבה, וקל אומר אמן, איי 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 איי, ואלמד יברך יראותי וימליך מלכותי, איי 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 איי, ויצמח פורקני ויקרב משיחי, בחיי יחון וביום יחון ובחיי דכל בית ישראל, איי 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 איי, בעגלה ובזמן קריב, איי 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 איי, איי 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 איי, וימרו אמן. כמובן שאת האיי איי איי וכל זה זה יחד עם הקהל, ועכשיו הקהל אומר יש מרבה מבורך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, היי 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 היי, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, היי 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 היי, איי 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 איי, שמי דקודשא בריחו לעילא ולעילא, מכל ברכתא ושירתא, איי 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 איי, תושבחתא ונחמתא, איי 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 איי, איי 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 איי, דמירן בעלמו וימרו אמן. פה שוב אותו כלל כמו בדוד בן ישי עבדך משיחי, ובקרב קדושים תתעלל, כי פה זה סיום של קטע. ברכו את אדוני המבורך, והקלון נבד חוזר, ברוך השם המבורך לעולם ועד, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. ואז הקהל אומר היי, ואם כתוב אצלך בסידור עינת ישראל אז אתה אומר אור עולם באוצר חיים, אורות מאופל אמר ויהי, אבל יכול להיות שהם לא אומרים את זה, ואז הם חוזרים להמיר לארץ ולדרים עליה ברחמים, כמו שהם פעלים כל יום, ואם זה שבת אומרים הכל יודוך, אז השנה לא נלמד את הכל יודוך, והקהל אומר עד סוף, ומשבחים ופארים ומעריצים ומקדשים וממליכים, ואתה חוזר מכולם
אהוב, מכולם פותחים, וכולם פותחים את פיהם, לא מלפני זה. וכולם פותחים את פיהם בקדושה ובתורה, בשירה ובזמרה, ומברכים ומשבחים ומפארים ומעריצים ומקדישים וממליכים, וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה, ונותנים באהבה רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת הרוח, בשפה ברורה ובנעימה קדושה, כולם כאחד עונים באימה ואומרים ביראה, או לפי נוסח אחר שאומרים בנעימה קדושה, כולם כאחד בשפה ברורה ובנעימה קדושה, כולם כאחד עונים באימה ואומרים ביראה, קדוש קדוש קדוש, ואופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנשאים לעומת צרפים, לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד השם במקומו. אתה רואה שיש פה את הסיומות, טררררירה טררררירה, אז אתה משנה פעם כך ופעם כך, במקום ש מוביל אל משהו משמעותי אתה נותן את הגבוה יותר, מקום שלא כל כך טירררירם, כדי שיהיה עניין בזה. אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו יחד מהרה לאורו, יש מקומות שכתוב ונזכה כולנו במהרה לאורו, לפי המילים ברוך אתה השם יוצר המאורות או המאורות, פה מתאים להגיד בגבוה. וקרבתנו מלכנו לשמך הגדול סלה באמת באהבה להודות לך ולאחדך באהבה ולאהבה את שמך, ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה. אז יוצר המאורות תגמור למטה ופה למעלה. השם אלוקיכם אמת, עודנו מצילנו מעולם הוא שמך, ואין לנו עוד אלוהים זולתך סלע, תהילות לאל עליון גואלם, ברוך הוא ומבורך, משה ובני ישראל אליך אנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם שירה חדשה, שיבחו גאולים לשמך הגדול על שפת הים יחד כולם, הודו והמליכו ואמרו השם ימלוך לעולם ועד, צור ישראל קומה בעזרת ישראל, ופדחין אומך יהודה וישראל, ונאמר גואלנו השם צבאות שמו קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. פה אתה גומר את הגבוה, אבל אתה עושה את זה בפנסטו, בפיאנו, מכיוון שמיד עוברים לתפילה של לחש. היי ברוך אתה השם אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, איי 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 אי
יעקב, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון גומל, חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. עכשיו אני רוצה להגיד לך, יש עוד תנועה יש קהל שיודע לשיר אותה והוא שר, זו תנועה נוספת, עשינו ככה, אלוהינו אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, ואלוהי יעקב, האל הגדול, הגיבור, והנורא, אל עליון גומל, חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. אז את התנועה הנוספת הזאת אתה לא חייב לעשות, אפשר לעשות אותה בלעדיה את כל הקטע, אבל אם אתה רואה שהקהל מושך לזה אז תן לו. מסוד חכמים ונבונים ומלמד דעת מבינים, אפתחה פי בתפילה ובתחנונים לחלות ולחנן פני מלך מלכי המלכים ואדוני האדונים. ואז הקהל עונה לך בלחלות ולחנן, אפשר לתת גם קריאה במקום לחלות ולחנן, לחלות ולחנן פני מלך מלכי המלכים ואדוני אדונים. עכשיו מגיעה תפילה שהיא כמו הנני אני ממעש של הבעל שחרית, שהיא משתנה במילים בין היום הראשון ליום השני, וזה הקטע שהבעל תפילה מתבטא בו הכי הרבה שיכול להיות. ויש כאלה שהם טועים בזה ומתחילים בקטע הנמוך קודם, יראתי בפצותי, אבל זה לא נכון, צריך להתחיל בקטע הגבוה. אני אשאיר לך בדרך הנכונה וככה זה מסתדר יותר טוב גם עם המילים. יראתי בפצותי שיח ואשחיל, קומי לחלות פני נורא ודחיל, וקטונתי מעש לכן אזחיל, תבונה חסרתי ואיך אוכיל. ואז הקהל עונה, יוצרי אביני ואיני מורשה להנחיל, איליני ואמצביני מרפיון וחיל, לחשי ירצה כמנטיף ומשחיל, ביטוי יומתק כצוף נחיל. והקלוני כן, הקו הוא פשוט. זה הקו, ובתוך זה יש את המשחקים. אז מה שאני עושה לך עכשיו זה המשחקים. ורצו
בורו כמחחיל, משל חי להמציא כה עופר ומחיל, שגי יערב ולא כמשחיל, העתר לנגסים ונחשבים כזכיל. עכשיו נמשיך פשוט, אתה ראית כבר כמה אפשר לקשט. חנון כאבתי חכה לבני קראת מחיל, זעקי כשוב בעת התחיל, קרבה יחמרו בחוק רח חלוכיל, ומאימת הדין, פה מתאים גבוה, ומאימת הדין נפשי תבכי לה, אם כגמול הלב יחיל, מקורי עף עפי יזיל כמזחיל, צדקה אקווה ממך ואוכיל, יושר הוריי זוכרה להכיל, חם ליבי בגיגי יגחיל, הסתער בקרבי בעת התחיל. אז שמת לב איך זה משתלב פה עם המילים, שיש לך סיום יפה. יש חזנים שלא יודעים וכל הזמן הם גומרים אותו דבר, אחרי כל קטע קטן כבר הם אומרים, קומי לחלות פני נורא ודחיל, ואז עונים להם, אבל אנחנו חילקנו את זה שכל שתי קטעים עונים לך, אם אתה מסיים. קומי לחלות פני נורא ודחיל וקטון תימס, אז יש המשך, ולא, אתה לא נותן לקהל לעשות איתך את התנועה. אבל אם אתה, ותמיד בסוף הקטע השני אתה גומר, טררי ררי ררה טרה, אז לא עונים, אז לכן אתה מחלק את זה כל שני משפטים לקטע אחד, ואתה אומר פעם ראשונה, הבנת? אוקיי. טוב, אין לי תחת ידי מחזור רינת ישראל, אני אומר מהמחזור המלא יותר. אז דברים שלא כתובים שם, תדלג. עכשיו יש קטע שכל הקהל אומר, ויש פה בסוף זה, תמוכים בדשן שעקדה תשר, אשר בו נפקדה בשופר אפתנו, ובברך קריעה במגינת רעים, בגנו את רועה, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכותבנו בספר החיים, למענך, אלוקים חיים, מלך עוזר, ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני מגן אברהם. אפשר את זוכרנו לחיים לשיר במנגינה, זוכרנו לחיים מלך חפץ בחיים, וכותבנו בספר החיים, למענך, למענך, אלוקים חיים, מלך עוזר, ומושיע ומגן, ברוך אתה השם, מגן אברהם, אתה גיבור לעולם, אדוני מחיי מתים, אתה
רב להושיע מוריד התהל מחלקל חיים בחסד מחיים מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר מחמוך על גבורות ומידום מלך מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה אין כעת אסיר אז כאוכתרה אליי לעתר כמו נעתרה מלך ג'נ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 ג'
תחי בחסדו את פארה ומי חמוך ורחמים זוכר יצוריו לחיים ברחמים ונמנתה לחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיי המתים ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון לדור ודור הללויה ואתה קדוש יושב תהילות ישראל אל נא. ועכשיו הקהל אומר כמה מילים והחזן חוזר. אתה אלוקינו בשמיים ובארץ גיבור ונערץ דגול מרבבה וסח ויהי וציבה ונבראו זכרו לנצח. כל פעם הקהל ממשיך ואחר כך אתה חוזר על זה. חי עולמים טהור עיניים יושב סתר כתרו ישועה לבושו צדקה מעטה וקנאה נפד נקמה סתרו יושר עצתו אמונה פעולתו אמת צדיק וישר קרוב לקוראיו באמת רם ומתנשא שוכן שחכים תולה ארץ על בלימה. ועכשיו החזן אומר חי וקיים נורא ומרום וקדוש. ועכשיו הקהל חוזר על זה תעיר ותריע להחריט כל מריע ותוקדש ביודעי להריע קדוש. והחזן חוזר והקהל חוזר על זה ובכן והשם פקד את הרג אשר אמר תצאי הכן פקוד לטוב היום קדוש מלך ממלאת מרעה ליודעי תרועה האל קדוש. עכשיו יש עוד מנגינה לזה. מלך זכור אחוז קרן לתוקעי לך היום בקרן נורא וקדוש. אז יש לך את שתי המנגינות על הקדוש. אם זה אתה משחק
קדוש וקדוש. כעת אנחנו מגיעים לפיוט השם מלך השם מלך. בנוסח הפשוט הרגיל אז יש משחק בין החזן לקהל, כאשר החזן מתחיל את השם מלך השם מלך השם מלך לעולם ועד, אדירי היומה יאדירו בקול, הקהל עונה השם מלך בורי ברק יברכו בקול, והחזן אומר גיבורי כוח גובה יגבירו בקול, והחזן חוזר על זה בורי ברק יברכו בקול, ואז הקהל אומר השם מלך גיבורי גובה יגבירו בקול וכולי, וכל פעם רק מין דיאלוג כזה בין החזן לקהל. אז זה הולך ככה, החזן: אדולאי מלך, אדולאי מלך, אדולאי מלוך לעולם ועד, אדירי איומה ידירו וכל. והקהל עונה השם מלך בורא ברק יברכו בקול, ואז החזן אומר ברואי ברק יברכו בקול, והקהל עונה השם מלך גיבורי גובה יגבירו בקול, ואז חזן עונה גיבורי גובה יגבירו בקול, ואז הקהל שוב השם ימלוך השם מלך השם מלך השם מלוך לעולם ועד דוארי דולקים ידובבו בקול, ושוב החזן אומר דוארי דולקים ידובבו בקול, הקהל חזן המוני המולה יעללו וכל, והחיילים וחיות יבדו וכל, ככה פחות או יותר. אבל אפשר גם מדי פעם בקטע השלישי, והחיילים וחיות, או הרי זה הולך בחרוזים של שלוש שורות, שלוש שורות. שורה אחת השם מלך בסוף, שורה שנייה השם מלך, התשובה לשורה הזאת, והשלישית התשובה היא השם ימלוך וכל השם מלך השם מלך המשלום. שהם לא יכולים לומד. אז את השלישית אפשר לעשות וחיילים וחיות איי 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 יבדו וכל, ושוב ממשיכים זוכרי זמירות יזמרו וכל, חכמי חידות יחסנו וכל, תפסרי תבוכים יתקסו וכל, יורשי יקרה ישירו וכל, כבירי חובך יחתירו וכל, לבושי להבות איי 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 ילבבו וכל, וכן הלאה עד הסוף, כי זה ארוך. אבל יש גם מנגינה לזה שאפשר לשיר אותה כל הזמן, ואז החזן והקהל שרים כל הזמן יחד. נניח שמגיעים לקהל שלא יודע את המנגינה, החזן מתחיל ובפעם השנייה השלישית כבר הקהל ישיר איתו יחד. את המנגינה הזאת אני שמעתי כבר מזמן, אבל בשנים האחרונות זה התחיל מאליו, התחילו לשיר אותה החבר'ה בשווה שומרון. אדולאי מלך, אדולאי מלך, אדולאי מלוך לעולם ועד, אדירי איומה ידירו וכל, אדולאי מלך ברואי ברק יברכו וכל, אדולאי מלך גיבורי גובה יגבירו וכל, אדולאי מלוך, אדולאי מלך, אדולאי מלך, אדולאי מלוך לעולם ועד, דוארי דולקים ידובבו וכל, אדולאי מלך, המוני המולה יהללו וכל, אדולאי מלך, וחיילים וחיות יבדו וכל, אדולאי ימלוך, אדולאי מלך, אדולאי מלך, אדולאי ימלוך, עולם ועד.
אחרת, ואפשר גם לחלק את זה קצת אחרת, נראה בהמשך, זוכרי זמירות יזמרו וכל אדולאי מהלך, חכמי יחידות יחסנו וכל אדולאי מהלך, תפסרי תפוחים יתקסו וכל אדולאי ימלוך, אדולאי מלך, אדולאי מהלך, אדולאי ימלוך, לעולם ועד. וככה אפשר לשיר עם הקהל עד סוף כל הפיוט, וכעת אחרי כל הפיוט הזה מגיע הקטע לכל עורך דין, שביום הראשון אומרים אותו בשחרית וביום השני במוסף. אז אם כן, וכן לך כל יחתירו לכל עורך דין. ועכשיו הולך מי לבוכן לבבות, קודם הקהל ואחר כך החזן. לבוכן לבבות ביום הדין, לגולה עמוקות בדין. והקהל ממשיך את שלו. לדובר מישרים ביום הדין, להוגה דעות בדין. לבטיק ועושה חסד ביום הדין, לזוכר בריתו בדין. זאת אומרת, הרגיל זה הפשוט, לחומל מעשיו ביום דין, לתאר חוסיו בדין. זה הפשוט, על זה אני בונה את האלתורים, את כל הקישוטים שמסביב. ליודע מחשבות ביום הדין, לחובש כעסו בדין, ללובש צדקות ביום הדין, למוכל עוונות בדין, וכן הלאה עד הסוף. שמגיעים לרחם עמו ביום דין, אז יש פה כבר שלושה קטעים לומר יחד. לרחם עמו ביום הדין, לשומר אוהביו בדין, לתומך תמימיו ביום הדין. ובכן ולחטא לקדושה, כי אתה אלוקינו מלך. ועכשיו מנגינת הקדושה. נעריצך ונקדישך ונעריצך, כנועם שיח סוד שרפי קודש, המשלשים לך הקדושה, ככתוב על יד נביאך, וקרא זל זה ואמר. אז בכל רעש גדול, אדיר וחזק, משמיעים קול, מתנשאים לעומת צרפים, לעומתם משבחים ואומרים. במקומך מלכינו תפיע, אתה יכול לשיר במנגינות שאתה מכיר ביחד עם הקהל, אבל הנוסח הפשוט הוא, ממקומך מלכינו תופיע, ותמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו לך, מתי תמלוך בציון, בקרוב בימינו, לעולם ועד תשכון. תתגדל ותתקדש, או שיש סידורים שאומרים, תתגדל ותתקדש, בתוך ירושלים, עירך לדור ודור, ולנצח נצחים, ועינינו תראינה מלכותך, כדבר האמור בשירי עוזך, על ידי דוד משיח
צדקך. ימלוך אדוני אלוהינו מלך ציון לדור ודור, הללויה. אם אתה גומר ככה אחרי שהחזן אמר, זה מכניס אותך לנוסח כדי להמשיך. אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים כל יום, יעללוך סלע כי אל מלך גדול וקדוש אתה לדור ודור, המליכו לאל כי הוא לבדו מרום וקדוש. ופה בכל המקומות האלה יש תנועת ליווי של הקהל, אוי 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 אוי, ויש כאלה שאומרים אוי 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 אוי, והתנועת ליווי היפה והמוכרת יותר, תראי לי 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 לי. ובכן יתקדש שמך אדוני אלוהינו על ישראל עמך ועל ירושלים עירך ועל ציון משכן כבודך ועל מלכות בית דוד משיחך ועל מכונך והיכלך. תראי די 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 די. ובכוונה תן פחד אחד אולי אלוהינו על כל מעשיך ואימתך על כל מה שבראת, ויראוך כל המעשים וישתחוו לפניך כל הברואים ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם, כמו שידענו אדוני אלוהינו שהשולטן לפניך עוז בידך וגבורה במיניך ושמך נורא על כל מה שבראת, או שאפשר לומר מה שבראת, העיקר שזה מוביל לתנועת הליווי של הקהל. ובכן תן כבוד אדוני לעמך, תהילה לראך ותקווה טובה לדורשך, ופתחון פה למייחלים אלך, שמחה ליורצך וששון לעירך וצמיחת קרן לדוד עבדך ועריכת נר לבן ישי משיחך במהרה וימינו. ובכן צדיקים יראו וישמחו וישרים יעלוזו וחסידים ברינה יגילו ועולתה תקפץ פיה וכל הרשע כולה כעשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. את המנגינה הזאת היינו שרים אצל רב זלמן ריבלין, כמובן שאפשר לשיר את זה רגיל. ובכן צדיקים ירו וישמחו וישרים יעלוזו וחסידים ברינה יגילו ועולת תקפץ פיה, כל הרשע כולה כעשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. אבל אם עושים את המנגינה צריך לראות שזה יהיה סטקטו, ככה זה יפה. ובכן צדיקים ולא כן צדיקים ירו וישמחו, לא זה רק פה, מבכל הרשע כולה, כי כעשן תכלה אז כבר אפשר לעשות את זה מקושר. וכל הרשע כולה כעשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון, אבל כל הזמן מקוטע. כן צדיקים ירו וישמחו וישרים
יעלוזו ועשידים, ורינה יגילו ועולתה תקפץ פיה. אם אני, מי שיודע לסלסל, אז יעשה תקפץ פיה. תקפץ פיה, זה עושה קפיצות, שזה תקפץ, אבל בשביל זה צריך לסלסל. נמשיך. ותמלוך אתה ועדו לאלוהינו, והירה לבדך על כל מעשיך, ואור ציון משכן כבודך, ובירושלים עיר קודשך, ככתוב בדברי קודשך. תמלוך אדו לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור. הללויה. כמובן שאפשר גם לפשט את זה, הילוך אולי לעולם אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. העיקר שאתה גומר בסיום, אבל אפשר לפשט, אפשר לקשט. לפשט או לקשט. קדוש אתה ונורא השמך ונלוה מבלעדיך, ככתוב ויגבה אדולי צבאות במשפט, ואילה קדוש נקדש בצדקה. ברוך אתה אדולי המלך הקדוש. במקומות אחרים הסיום הוא גם המלך הקדוש. אבל מכיוון שהיום המילה המלך היא המוטיב המרכזי של ראש השנה, כמו שהתחלנו את המלך בהתחלת שחרית, שהתחלנו את זה ליד ובמלך נתנו שאגה כזאת, אז גם פה עדיף להדגיש את המילה המלך, ודווקא בסיום הזה לא נעשה אותו המלך, פתאום נוריד אותו למטה הקדוש, אלא ניתן לו המלך הקדוש. אתה וחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו, ורוממתנו מכל הלשונות, וקידשתנו במצוותיך, וקרבתנו מלכנו לעבודתך, ושמך הגדול והקדוש עלינו קראת. ותיתן לנו אדוני אלוהינו באהבה את יום הזיכרון הזה, יום תרועה מקרא הקודש, זכר ליציאת מצרים. אלוקינו ואלוקי אבותינו, יעלה ויבוא ויגיע, יראה ורצה וישמע, ויפקד ויזכר זיכרוננו ופקדוננו וזיכרון אבותינו וזיכרון מושיע בן דוד עבדך, וזיכרון ירושלים אל קודשך, וזיכרון כל עמך בית ישראל לפניך, לבליטה לטובה, לחן ולחסד ולרחמים, לחיים טובים ולשלום, ביום הזיכרון הזה. זוכרנו אדוני אלוהינו בוא לטובה, ופוקדנו בוא לברכה, והושיענו בוא לחיים טובים, ובדבר ישוב רחמים חוץ וחוננו וחם עלינו ושיענו, כי אליך עינינו, כי אל מלך חנון ורחום אתה. אלוהינו ואלוקי אבותינו, מלוך על כל העולם כולו בכבודך, וינשא על כל הארץ בביקורך, והופע בהדר גאון עוזך, על כל יושבי תבל ארצך. ואפשר לשיר עם הקהל פה, וידע כל פעול כי אתה ויעלתו ויבין כל יצור, כי אתה יצרתו ויאמר כל אשר נשמה ויפו, אדוני אלוהי ישראל מלך ומלכותו בכל משל. ושוב לשיר, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך, תבענו מטובך, ושמח נפשנו בישועתך, ותהר ליבנו לעובדך באמת, כי אתה אלוקים אמת
ודברך אמת וקיים לעד, ברוך אתה אדוני מלך על כל הארץ, מקדש ישראל ביום הזיכרון. ואם רוצים את הנוסח הרגיל בלי לשיר עם הקהל, יופה בדר גאון עוזך על כל יושבי תבל ארצך, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ויאמר כל אשר נשמה ואפו, אני כמובן עושה פה, ויאמר כל אשר נשמה ואפו. אבל מי שלא יודע לסלסל יעשה את הפשוט. אדוני אלוהי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה. ועכשיו ההמשך כמו ששרנו. רצה אדוני אלוקינו בעמך ישראל ותפילתם, שישב את עבודה לדביר ביתך ואישי ישראל, ותפילתם מהרה באהבה תקבל ברצון ותהי לרצון תמיד, עבודת ישראל עמך, ותחזינה עינינו ושובך לציון ברחמים, ברוך אתה אדוני המחזיר שכינתו לציון. מודים אנחנו להרשתו אדוני אלוהינו ולקבצנו אל עמנו העד, תורינו שומגן מונשינו התולד ומדור, נודה לך מוספר תילתך על חיינו המסורים בידך, ועל נשמותינו הפקודות לך, ועל נזכה שבכל יום עמנו, ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת, ערב ובוקר וצהריים, הטוב כי לא חלו רחמך, ואמרחם כי לא תמו חסדיך כי מעולם קיווינו לך. ועל כולם מתברך ותומם מתנשא שמך מלכינו תמיד לעולם ועד. והתנועה הזאת הובילה את הקהל לומר את האוכתוב לחיים טובים כל בני בריתך, ואז החזן חוזר, וכתוב לחיים טובים כל בני בריתך, וכל החיים ידוך סלע והללו וברכו שמך הגדול באמת לעולם כי טוב, האל ישועתנו ועזרתנו סלע אל הטוב, ברוך אתה אדוני הטוב שמך, ולך נאה להודות. אם אין כהנים, אלוהינו ואלוקי אבותינו, ברכינו בברכה המשולשת בתורה, הכתובה על ידי משה עבדך, האמורה מפי אהרון ובניו כהנים, עם קדושך כאמור, יברכך אדוני וישמרך, אל אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אבל אם יש כהנים, יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך וחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. שים שלום טובה וברכה, חיים חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך, ברכנו אבינו כולנו כאחד, באור פניך כי באור פניך נתת לנו אדוני אלוהינו תורת חיים ואהבת חסד וצדקה וברכה ורחמים וחיים ושלום, וטוב יהיה בעיניך לברכנו ולברך את כל עמך ישראל בכל עת בכל שעה בשלומך, או במקום שיש ברוב עוד ושלום, כל עת בראשה בשלומך ברוב עוד ושלום. ואז הקהל אומר בספר חיים, והחזן חוזר אחריו,
הנוסח הפשוט, בסבי החיים ברכה ושלום ופרנסה טובה וגזרות טובות ישועות ונחמות נזכר ונכתב לפניך אנחנו וכל עמך בית ישראל לחיים טובים ולשלום ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום. או שאפשר לשיר עם הקהל, ספר חיים ברכה ושלום ופרנסה טובה וגזרות טובות ישועות ונחמות נזכר וניכתב לפניך אנחנו וכל עמך בית ישראל חיים טובים ולשלום אנחנו וכל עמך בית ישראל חיים טובים ולשלום ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום. עכשיו אבינו מלכנו, אם זה לא בשבת אז את הקטעים מי יחזירנו בתשובה שלמה לפניך זה חזן וקהל. אבינו מלכנו החזירנו בתשובה שלמה לפניך, אבינו מלכנו שלח רפואה שלמה לחולי עמך, אבינו מלכנו קרא רוע גזר דיננו, אבינו מלכנו זוכרנו בזיכרון טוב לפניך, אבינו אבינו מלכנו כותבנו בספר חיים טובים, אבינו מלכנו כותבנו בספר גאולה וישועה, אבינו מלכנו כותבנו בספר פרנסה וכלכלה, אבינו מלכנו כותבנו בספר זכויות, אבינו מלכנו כותבנו בספר סליחה ומחילה. ואז הקהל משלים את שלו ובסוף שרים כולם ביחד, אבינו מלכנו חוננו וענינו, אבינו מלכנו חוננו וענינו כי ירבנו מעשים עשה עמנו צדקה וחסד, עשה עמנו צדקה וחסד והושיענו. יעני אז כשהקהל שר ומתת את הושיענו, ואם ישמעו אותך עוד מעל כולם יעני מחאו לך כפיים, יתגדל ויתקדש שמי רבה ואלימד מחרותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני וקרב משיחי חיוכנו ומכונו חי נכון בית ישראל ועגלה ובזמן קריב ואמרו אמן, יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה יתברך ושתבח ויתמח ומתמח ומנסה יתהדר ויתעלה ויתהלר שמי דקודשה בריך ולעילה לעילה מכל יוחתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תאמירן בעלמה ואמרו אמן, תתקבל צלות הרחון ובאותם לכל בית ישראל קודם אבוינדי ושמיה ואמרו אמן, יהי שלמה רבה משמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן, עושה שלום במרומה והוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אבל יש כאלה חזנים שגונבים את הקדיש שצריך להגיד הבעל מוסה, ויתגדל ויתקדל שמבה וירבה, בעיניי זה לא מוצא חן שהבעל שחית עושה את זה, אבל אם אתה בכל זאת רוצה תעשה. שיר של יום אז גומרים לפי הזה, או נגיד אם זה היה יום ראשון לא יכול להיות, נגיד יום חמישי אתה גומר את הפסוק ויאכילהו מחלב ריתה ומצור דבש אז ביעקה, וביום שישי אז אתה אומר נעזר לנו מאוד למחל בקודש השם לאורך ימים, אז אומר לדוד השם עורב אישי קבל השם חזק ואומץ ליבך וקבל אדולי, ואז היתומים קדיש יתום, הוצאת ספר תורה, הוצאת ספר תירו, תורית על הדד יושב הרבים אין עוד מלבדו. אז אם הקהל רוצה לשיר שם ורחמים תיבה ברצונך הציון שישירו, אתה יכול לשיר איתם ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה וכל זה. עכשיו מגיע 13 מידות, אם זה לא בשבת אומרים את זה שלוש פעמים, המנגינה בשווה שומרון
שחוזרים עליה שלוש פעמים, אני אגיד לך רק פעם אחת. אדולאי, אדולאי, אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת, נוצר חסד לאלפים, נושא עוון ופשע, וחטאה ונקה. אדולאי, אדולאי, וכן הלאה, פעם שנייה. שמע ישראל, שמע, כשאתה מחזיק את ספר התורה ביד, כן? ועומד ליד ארון הקודש. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, אחד הוא אלוהינו, גדול אדוננו, קדוש ונורא שמו, גדלו לאדוני תהי, ונורא ממש שמו יחדיו לך, אולי יגידו לה. ובזה תם, תם התפילת שחרית של היום הראשון. ביום השני רוב הדברים אותו דבר, אבל יש קצת שינויים, נעבור עליהם בפעם הבאה. כל טוב. השינויים בחזרת השעת של שחרית ביום השני. אחרי מסעות חכמים ונבונים, ביום הראשון שלך יראתי בפצותי, ביום השני שעתיתי לחננך, אותו עיקרון. אהתיתי לחננך בלב קרוע ומורתך, בקש רחמים כי אני בפתח, ועל גל רחמך ודין אל תמתח, אדולי שפתי תפתח, דבר אין בפי ובלשוני מילה, אדולי ידעת חולה וממעמקי הלב לפניך אוכילה, החסה בסתר כנפיך סלע, נזל עפה ופלצות, אחזוני ומורה חלות פני נורא בנפש יקרה. טוב טעם ודעת קטונתי לחסרה, על כן זחלתי ועירה, יגעתי והנחתי איך לעמוד לפניך, כי אין מעשים לזכות בעיניך, לחלותיך השלחוני מקהלות המוניך, תכין לי בם תקשיב אוזניך. מה אני ומחיי תולעה ורימה, נבער מדעת ובאפס מזימה, שמחתי את עדותיי בספר החוכמה, מענה רך ישיב חיימה, עוזי אליך אשמרה לסעדי, פתח דבריך האר להגידי, צדקני ואמצני ותן ליל ידי, כי אתה מזגבי אלוהי חסדי. כהליך עומדים לבקש מחילתך, רחמך יחמרו לרחמים בחמלתך, שופכים לב כמים לעומתך, ואתה תשמע שמיים מכון שיבתך. תחזק לעמך ידם הרפה,
שלח מיתך עזר ותרופה, נועמך ישיגו לחזק ולתוקפה, כל אמרת אלוה תרופה. טוב, המילים שיש לך אחר כך, אם הקהל אומר את הקטע ארוך, אתה חוזר בסוף על תהילה ועוז למרחמו שקד, תמתו בעת אשר פקד, יחלצנו ומגינו מתחלואי תוצאות, כציפורים עפות, כן יגן עד אולי צבאות, זוכרנו לחיים כמו אתמול, עד מלך ממלחמת נרשוע, חיינו כקדם יומיים, חיינו כקדם יומיים אהיה, ביום השלישי יקימנו ונחיה, מחמוך ורחמים עד מחיי המתים, שולחתי במלאכות סגל חבורה, לא, אני מתחיל עם הפוך, שולחתי במלאכות סגל חבורה, שומר אמונתך ומייחדך במורה, שפכתי שיח לבקש עתירה, שמה אדולי קולי אקרא. ושוב יש אם לא חשם לעולם בשמיים ובארץ דיבור ונערת זה כמו אתמול. עכשיו יש פה את ה... שוב את הפסוקים של קדוש, שמו מפארים עדת חבלו ונערת ברלי קודש הילולו ובחלו כבוד אומר כולו קדוש, שומרי מצוותיו עוד ישובון לביצרון, נדברים יראיו ואכשר ויתרון, ויקשב אדוני וישמע ויכתב אצל הזיכרון קדוש. והמנגינה השנייה, שפרו מעשיכם וברית לא תופר, נקתכם יאזין שחקים שיפר, ותיטב לאדוני מישור פר כבדוש, שבטי מקורך עלה והמשל, נטישות צרים ואת זכה לנשל, כי לאדוני המלוכה הוא מושל כבדוש. שבותינו ממחק, זה כל זה הלאה אותו דבר, אותה מנגינה. אחרי זה אנחנו מדפדפים, ישפוט תבל בצדק ולאומים במישרים, האל קדוש והוא באחד ומי ישיבנו, ונפשו יבטא ויעש נורא וקדוש. שים לב שאם חל יום ראשון בשבת, אז בשחרית של יום שני אומרים את מה שמתחת לקו, אבל זה הכל באותה מנגינה. אז יש לנו שוב עוד שני קדוש. אדוני מעשים אין בנו, שמך גדול יעמוד לנו, ואל תבוא במשפט עמנו קדוש. אין לו יאמין בקדושיו, ותהולה ישים באלי תרשישיו, ואיך ידדקו כרוצי גושיו, במשפט קדוש. פותחים אהרון ובכן, ואי במשורון מלך, מלך עליון. עכשיו יש את המנגינה, וכולם טועים בשוב, מתחילים את החלק הנמוך בהתחלה, ואחר כך עונים, הם מתחילים, מי יצם נושא לכל ראש מתנשא, אומר ועושה מעוז ומחסה, ניסה ונו עושה, מושים מלאכים לכיסא, לעדי עדי מלוך מלך עליון, גיבור בגבורות, קורא הדורות, גולה נסתרות, אמרותיו תהורות, יודע ספורות, לתוצאות מסדרות, לעדי עדים לוך מלך עליון, המפואר בפי חול, והוא כל יכול, המרחם את כל, הם עושים המרחם את כל, ונותן מחיה לכל, ונעלם מעין כל, ונמשוטטות בכל,
לא, לא עדי ידי המלוך מלך עליון, וכן על הממשיכים זוכר נשכחות, תריד תריד אדם, כל זה. אנחנו בישיבה היינו מתחילים להפך את המנגינה למטה, אמיץ המנוסה לכל ראש מתנסה, אומר ועושה, והם עושים אומר ועושה, מעוז ומחסה ניסה ונושא, מושים מלאכים לכיסא, לא עדי, לא עדי עדי המלוך, ואנחנו היינו עושים לא עדי עדי מלוך מלך עליון, גיבור בגבורות קורא הדורות, גולה נסתרות תמרותיו תאורות, יודע ספרות לתוצאות מאזרות, לעדי עדי מלוך מלך עליון, המפואר בפי חול והוא כל יכול, המרחם את כל, או הם יגידו המרחם את כל, ונותן מחיה לכל, ונעלם אל כל, ונעשת עדות בכל, לעדי עדי מלוך, לעדי עדי מלוך, מלך עליון. אז למה נתתי לך את שתי האפשרויות? כי אתה תיתן לקהל, בטח הקהל יתחיל. אם הקהל מכיר את השיר, אז הם יתחילו עם הטעות. עמי, עמי, יצם נושא, יתחילו ככה. אבל אם לא, אתה תצטרך להתחיל, אז תתחיל ב... מנגינה נכונה, אמיץ המנוסה, זה נראה שזה התחלה, ואחר כך אומרים תריד תריד הרם, זה השלישי, אז זה הולך ככה, זה בנוי מלמעלה למטה, פעם ראשונה תריד תריד הרם, תריד תריד הרם, פעם שנייה תריד תריד הרם, תריד תריד הרם, תריד תריד הרם, ואחר כך פעם אחרונה המפואר בביכול והוא כל יכול, ואז שוב חוזר חלילה, זוכר נשכחות, עוקד רוחות, רוחות מגיצחות, אלוהי הרוחות, אמרותיו נכוחות, לא עדי עדי מלוך מלך עליון, טהור בזבולה ותובר אליו, אין ארוך אליו לפעול כמפעליו, חול שם גבוליו כמות ים לגליו, לא עדי עדי מלוך מלך עליון, קורס מהים רוגע גלי ים, סוער שכון שעון דוח ים, אלוה העולם דיים, משביחם בים, ושביב החול והים, לא עדי עדי מלוך מלך עליון. העיקר אתה יודע את שלושת האפשרויות, אז לא משנה במה מתחילים, במה מסיימים, כך אפשר לגמור עד הסוף, כאשר במלך עליון פעמיים סוגרים הארון ופותחים ים, אבל מלך עליון שופט, שופט האמת, אז נעשה את הגבוה למעלה, אתה לא איפה שהגעת, אחד משלושת האלה. עכשיו מגיע שוב השם מלך, השם מלך, כל שינויים שחק בעומר מאדירים, זה באותה מנגינה של השם מלך מאתמול, או בנוסח הרגיל, זה השם מלך אדולאי, מלך אדולאי מלוך לעולם ועד, כל שילני שחק בעומר מאדירים, כל שוכני שקט בברכה מברכים, אילו ואילו איי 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 בגובה מגדילים, או לשיר את המנגינה שלמדנו אתמול. אדולאי מלך, אדולאי מלך, אדולאי מלוך לעולם ועד, כל שני נשחק ועומר מדירים, אדולאי מלך, כל שכני שקט ומרחים, אדולאי מלך, אלו ואלו גוב המגדילים, אדולאי מלוך, אדולאי מלך, וכל אלה ביחד עד סוף. שמלך עכשיו לכל עורך דין כתוב אמנם אבל לא אומרים אותו, ואחר כך יש קדושה ועד סוף התפילה הכל אותו דבר כמו שחרית של אתמול, ובזה גמרנו את שחריתי ראש השנה בשעה טובה ומוצלחת. רק בשבת זה קצת שונה, לא אומרים את 13 מידות ואומרים מה שמתחת לקו, אבל המנגינה נשארת אותו דבר. וכן צריך להוסיף במלוך על כל העולם כולו, ותתן לנו את יום השבת הזה ואת יום הזיכרון הזה, מקדש השבת וישראל ביום הזיכרון, רק להכניס שם את המנגינה. הרבה הצלחה לכם בשחריתים, כעת צריך להגיע לשל יום כיפור, אז הוא בערך אותו דבר, רק הפזמונים שם, צריך ללמוד את הפזמונים של יום כיפור. אז יש אותם בנוסח שלי בקלטת, יחד עם המוסף והערבית והנעילה, אז זה אותם פזמונים חוזרים בכל המקומות, ואם יש שם מלך עליון, אם יש שם כל זה, אז זה לפי המנגינה של
נתתי במוסף בראש השנה ויום כיפור, אז גם בשחרית שיש את הפזמונים האלה מתאימים למה ששווה, כל טוב.